המלחמה מתקרבת. One Piece, צ'פטר 904. לאחר צ'פטר 903, אודה לא הפסיק עם רצף ההפתעות שלו והביא איתו את צ'פטר 904, המהפכה של המהפכנים. כן, אני יודע שזה נשמע מאוד מצחיק, אבל זה המהפכה של המהפכנים נגד הממשלה והדרקונים השמימים. אז בואו נתחיל. הצ'פטר מתחיל בממלכת קומובאקה שבגרנד ליין, האיש שבו שולט איוונקוב. לכל מי שתוהה מה קרה בבלטיגו ואם דרגון נלחם נגד בלקבירד או משהו, אני לא חושב. בלקבירד זה דמות ממש חכמה והיא לא הייתה אמורה להילחם. ומה שאנחנו רואים בצ'פטר הזה שלא קרה כמעט שום דבר לאנשים כמו לדרגון ולסאבו, אלו שהיו שם, אז אני לא חושב באמת שהם נלחמו. אז למה באמת דרגון ויתר על הבסיס שלו בבלטיגו? כי דרגון שומר על הבסיס שלו סודי, כדי שלאנשים מהממשלה גם לא ידעו איפה הוא נמצא כרגע, וככה הוא עושה כמעט את כל הדברים שלו בסודיות. עוד מה שניתן לראות בצ'פטר שאיוונקוב מזכיר, זה שג'רמה 66 העיפו מהסמכות הממשלתית שהיה לה, וכרגע בגלל שלופי נהיה קיסר והממשלה חושבת שג'רמה 66 עובדת תחת לופי, למרות שזה לא נכון, אבל זה מה שמורגן דיווח לממשלה, וככה הממשלה עכשיו רואה את המצב. וכמובן שאיוונקוב מזכיר גם את סנג'י, שבחיים לא הזכיר את זה שאי פעם קשור לוויינסמו, כמו שאנחנו לא ראינו שהוא מזכיר את זה בקבוצה. מה שהדבר היחיד שהזכיר שהוא היה בווסט בלו שהיה קטן. וכשכמובן איוונקוב רואה את סאבו שוכב לזמן ארוך ורואה איזשהו עיתון, הוא שואל את סאבו למה הוא שוכב כל כך הרבה זמן, וקואלו עונה לו שסאבו פשוט לא יכול להפסיק לקרוא את העיתון. מה שהוא רואה בעיתון שלופי הפך להיות קיסר, וזה מה שהופך את סאבו לאח מאושר מאוד. הוא לא יכול לעשות שום דבר אחר חוץ מלבעוט בעיתון. ודרגון מודיע לו שעוד כמה ימים ההתקפה נגד הדרקונים השמימיים, הטרן יוביטו, מגיע עוד מעט. וכמובן שזה מידע ממש מעניין. דרגון כנראה תכנן את זה במשך שנים לעשות מהפכה על הממשלה, וכמובן שטרן יוביטו הם אנשים הכי חשובים לממשלה. ופתאום לוקחים אותנו למקום אחר, לאי אחר, בו פיראט בשם פינקבירד, הזקן עברות ששווה 52 מיליון בלי, מנסה לתקוף את ממלכת לולוסיה, ופינקבירד טוען שהוא תחת חסותו של בלקבירד. ופינקבירד גורם לקאוס אטומי בקרב תושבים של הממלכה. ומה שניתן לראות שפינקבירד בא לממלכה הזאתי כדי למצוא את הזהב השמימי, שכנראה בעל ערך רב מאוד. ופתאום אנחנו רואים שהאדמה מתחילה להתנפח, משהו מוזר קורה פה, והקלשון יוצא משם. כרגע כולם מופתעים, ופתאום מתחיל לצוץ פרצוף של ענק, והוא מתחיל לעלות למעלה לאט לאט. כרגע לא מבינים באמת מה הפריסתן שלו, מה הכוח המיוחד שלו, על מה שבטוח הוא נראה בן אדם ממש חזק. והענק הזה היה מנהיג המערבי של צבא המהפכנים, מורלי. אנחנו רואים את מורלי מזיז את כל הפיראטים של פינקבירד ממש בקלות, ממש בהתאמצות, מה שמראה על כוחו החזק ביותר. הוא פשוט מזיז את האדמה כמו כלום, ולא מבינים באמת מה הכוח האמיתי שלו. ואחר מכן אנחנו רואים אישה ממש מסתורית, שאנשים שואלים אותה מי הם. האנשים פשוט בשוק. כל תושבי הממלכה לא מבינים מה קורה פה פתאום. ופתאום הפיראטים של פינקבירד מזהים עוד שתי דמויות נסתרות למעלה. ולאחר מכן הפיראטים והאנשים נהיים ממש מבוהלים, ממש מבולבלים, ולא מבינים באמת מי הם. ופתאום אחד מהם אומר, אלו צבא המהפכנים. ובאותו רגע כולם היו בשוק פשוט טוטלי. ומה שנתגלה, שהם לא היו סתם אנשים מהצבא המהפכנים, הם היו המנהיגים של כל ארבעת האזורים. מורלי, המנהיג של צבא המערבי, בלו בטי, מנהיגת צבא המזרחי, לינבר, מנהיג צבא הדרומי, וכמובן קרסו, מנהיג צבא הצפוני. וכמובן שניתן לראות פה תכונות מיוחדות אצל המנהיגים. אז הראשונה היא בלו בטי. ניתן לראות שלבלו בטי יש כוח השפעה אדיר בכך שהיא הצליחה להשפיע על תושבי הממלכה
להתחיל לתקוף את הפיראטים ולהפסיק לפחד מהם. כרגע אי אפשר לדעת אם זה פרי שטן, אבל אם זה פרי שטן זה יכול להיות פרי שטן ממש ממש חזק. השני הוא מנהיג צבא המערבי, מורלי. אוקיי, מורלי הוא אחד מהענקים הראשונים שאנחנו רואים שיש להם פרי שטן. כרגע יש לי תיאוריה ממש קטנה, יכול להיות שזה לא הפרי שטן שלו, אלא פרי שטן של הקלשון שלו. כי רואים שהיה לו ממש קשה לפרוץ את האדמה, אבל זה כרגע רק התיאוריה שלי. וכמובן שראינו הרבה נשקים שאיכשהו יש להם פרי שטן, כמו החרב של ספנדה מאנס לובי. והשלישי, מנהיג צבא הדרומי, לינברג. מה שניתן לראות שאודה עשה פה סוג של תכונה מהחתול במגפיים. כרגע לא יודעים אם הוא מינק או שהוא אכל איזשהו פרי זוהן של חתול, אבל מה שניתן לראות שהוא כרגע בדמות חתול והוא לא אנושי. לינברג ממש נהנה מלהשתמש בנשק שלו. מה שהנשק שלו עושה כרגע בצ'פטר וניתן לראות את זה, מקפיא את הנשקים של היריבים. ואני לא יודע אם זה רק נשקים, כמובן שנראה לי הנשק הזה יכול לראות קרח. ואחרון חביב, מנהיג הצבא הצפוני, קרסו. אנחנו כבר ראינו את קרסו בדרס רוזה, הבן אדם שלקח את סאבו עם העורבים. וניתן לראות שהבן אדם הזה ממש כעסני. מה שכרגע ממש מעניין אצלו זה הפרי שטן שלו. כרגע אני לא יודע אם זה זוהן מיסטי או לוגיה, אבל זה נראה פרי שטן ממש מעניין. יכול שזה גם פרמסיה. מה שהפרי שטן שלו עושה, זה הופך את הפריטי לבוש שלו או חלק מהגוף שלו לעורבים. זה דבר ממש מעניין ואני מתכנן לראות את זה בהמשך. ומה שניתן לראות שהעורבים שלו ממש חזקים. הם הרימו נשקים שכנראה שוקלים עשרות קילוגרמים והביאו אותם לתושבי הממלכה כדי להילחם בחזרה נגד הפיראטים של פינגבירד. וכמובן, אחרי שהתושבים וצבא המהפכנים קראו את הצורה לפיראטים של פינגבירד ולפינגבירד, פינגבירד מזכירו פעם את בלקבירד ועל זה שהוא נושא את שמו. והצ'פטר מסתיים בכך, ברגע הגדול שהם אומרים שעוד יומיים המהפכה נגד הדרקונים השמנים והממשלה תתחיל. אז אני רוצה להסביר לכם כזה דבר. המהפכה תהיה כנראה במריג'ו, איפה שהדרקונים השמנים מתגוררים, ואני מת לראות את זה כבר, איך שצבא הלוחמים פורצים למריג'ו ותוקפים את הדרקונים השמנים. אוקיי חברים, זה הכל לסרטון הזה. אם אהבתם את הסרטון, תנו בלייק. אני אשמח מאוד לשמוע את דעתכם על הסרטון, תירשמו לערוץ ונתראה בפעם הבאה.